שלום לכולם. אתם עושים שליחות גדולה מאוד. אתם בצבא. אתם נלחמים לקיים של עם ישראל. אילולא אתם, די שהיה שולט פה. תראו מה קורה בלבנון, תראו מה קורה בסוריה, תראו איזה נפילה, איזה... ברוך השם, פה יש אור, כי אנחנו לא הם, ואנחנו שומרים על הדרך שלנו. ומה הדרך שלנו? אז חלק מהלימוד של הדרך שלנו זה בפרשת של השבוע. רואים את האהבה הגדולה של אברהם לשרה, שהוא מוכן לשלם כל עון שבעולם, שיהיה לה מקום מכובד. רואים כמה התורה משקיעה בזוגיות, כל הפרשה שעוסקת בזוגיות של יצחק ורבקה, איזה מאמץ, איזה השתדלות, איזה סיפור גדול. ולעומת זאת כתוב על ישמעאל, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, בכור ישמעאל נביות וקדר. אומר הזוהר, קדר זה מזכיר לנו קדרות, כן? רבי שמעון קדרות, אומר לצערנו, התולדות של ישמעאל זה קדרות עצבות. ועד היום זה לצערנו כך. זה לא להביא אור, זה עצבות, זה מכות, זה דריסות, זה הורגים אחד לשני, מכים אחד לשני, צועקים אחד לשני, מבזים, גם בתוך המשפחה. וחכמינו אמרו על ישמעאל שעשה תשובה. אבל עד שישמעאל עושה תשובה, וגם לפעמים אחרי שהוא עושה תשובה, עד שהוא מפנים, יש תפקיד. אנחנו צריכים לבדל אותנו מהם, כדי שאנחנו נזכה להביא את האור, ויהיה רצון, ונזכה ללמד גם אותם להביא את האור. ולדעת, החיים לא הולכים על רציחות, לא הולכים על מכות, לא הולכים על שנאה וכעס, ולא מפוצצים חתונות בעיריות, ולא דורסים ברחובות. זה תרבות הרסנית, תרבות של קדר, תרבות של קדרות. אנחנו צריכים תרבות של אור, של שמחה, של הצלחה. וזה תפקידכם. תפקידנו הוא לא להילחם. אין לנו ברירה בינתיים, אבל תפקידנו להביא את האור. נזכה להביא את האור, חזקו ואמצו.